שניר ויינטרוב, חי גוזלן, שופט רביעי, אבירם מטמון. וקטור מראה ליד הכדור. ואנחנו כמובן, כשיעברו אלינו מהאולפן, נקריא לכם את הרכבים של שתי הקבוצות. סגי ברמן. עכשיו, מוציא את הכדור הזה לחיים, כשמרי הולך לאחור, בן גרבלי, הולך ימינה. רז שביט, שני כיוון, אחמד יוניס, המגן השמאלי, מלאקה לפניו, שוב מלאקה, לוקח את הכדור, נגיעה קצרה, מחר ראובן. מאוס סמיה, אחמד יוניס, הימני של בני לוד, כדור לאמצע, נגיחה, וניסיון לחפש את וקטור מראי. אבל הוא לא מגיע לכדור הזה, שי בן דוד נמצא שם. צעדון, מגן השמאלי המצטיין משבוע שעבר, כמובן פותח. אין שינויים אצל אופיר חיים, רק בעמדה אחת, כשתומר סוויסה חוזר לעמדה שלו במקום עינר שכטר. גיזי דורבור. כדור של גמון, דורבור, וקטור מראי בא אליו. הולך שמאלה. אנחנו דקה של כדור רגל. כאן, שלמה לזבר קהל הקווים. הנחיות לשחקנים שלו, ועכשיו הוא רואה את דוד, אבל לא מגיע, מאוס סמי מקדים אותו. שולח את הכדור החוצה. אורי סעדון, ליד הכדור. סעדון. רוצ'ט ליד הכדור, עושה סיבוב, עכשיו הוא בנבדל. מלאקה אורליש מגיע לחזק את הקו האחורי של סלימן זברקה. אולי הוא הבשורה בקו האחורי. כל כך שערים סופגת בני לוד בתקופה האחרונה. ומשהו לא טוב עובר על הקו האחורי, השחקן הזה שמגיע מהפועל תל אביב אולי יביא את השינוי. הכדור חזק לכבודו של וקטור מראי בנגיחה. צעדון מקדים אותו, שי בן דוד מעיף את הכדור לאף מקום. חן ראובן גם בתפקד בעמדה שלו. כדור באמצע, גולדמן, יוריציה, נותן לנועם גמון לרוץ קדימה, גמון, שולח את הכדור, נמצא שם, דור כוכב, מהירות יש לשחקן הזה, השאלה איך הוא יעשה עם המהירות, בכל זאת מסתדר כוכב, אבל אוליקה נמצא שם, בשביל להעיף את הכדור הזה, מלאקה, גולדמן מנסה לחטוף, לא כל כך מצליח, שומע טוב. גולדמן עכשיו מנסה, הכדור נשאר לטובת לוד, רז שביט שולח עכשיו לויקטור מראי, מרים את הראש, וויקטור מראי נופל והצעה אדום בחוכמה, לא מקבל את הכרטיס הצהוב. נסיים מעניין היה לויקטור מראי שרץ לאורך כל הדרך, אבל חסימה טובה של אחמד יוניס המגן השמאלי של בני לוד הקשיטה מאוד על השחקן הזה. גרבלי משאיר את הכדור עכשיו למעוז סמיה שלוקח את הכדור הזה, ואנחנו 3 דקות של כדורגל. סמיה עם הכדור, שולח אותו חזק גבוה, מחפש את הראש של וקטור מראי, מוציא את הידיים של רון שושן, השוער היציב והבטוח של הפועל עפולה. שושן רואה את גמון, רוצה להריץ אותו. גמון אומר לו חכה חכה, אני לא ממש מוכן, גיזי דורבור לוקח ימין, אבל הכדור הולך דווקא שמאלה לשי בן דוד שהתחיל את ההתקפה הזאת. שי בן דוד, צעדון באגף שמאל, הכדור הולך חזק לכיוונו של דור כוכב של עידן דוד, אבל עוד פעם חוזר לדוד. גרקץ. דורבור. נועם גמון. אדריאן רוצ'ט, עושה סיבוב רוצ'ט. גיזי דורבור.
כדור חזק לשם, נמצא עידן דוד, עידן משתלט על הכדור, מורז שביט, נותן עכשיו בקצרה, גולדמן, או פעם, עידן דוד, הולך לאחור, רוצ'ט, יופי של מסירה עכשיו לצעדון, מרים את הראש, צעדון, או פעם, עידן דוד, דוד, מנסה לבות, אבל נמצא שם אוסמיה, שולח את הרגל. גמון, גרייקץ, גיזי דורבור, אדריאן רוצ'ט, שולח מנסה, אבל חן רובן שם את הרגל. הכדור עכשיו לצעדון, משתלט על הכדור מורז שביט, צעדון עובר טוב, האם נופל, השופט אומר בוא נמשיך לשחק, צעדון, הכדור עולה, מינגח, תומר סוויסה לא מגיע, עכשיו הנה רוצ'ט, דווקא לעידן דוד הוא בועט, גרבלי שם את הרגל, בועט הכדור הזה לחוצה, לוד הולכת לאחור ואפולה עושה מה שבא לה. שלום לכם, 5 דקות של כדורגל, עדיין טקו 0, אבל לחץ מסיבי של הכחולים מאפולה שנמצאים בתקופה טובה, יופי של החזרת כדור מסוכן אמנם, אבל לידיים של ינתן רוטשלד, החניכם שואל סולימן זברקה, מביאים שזה סוג של עוד צ'אנס אחרון אולי לחייך קצת בתקופה כל כך עצובה. זברקה עולה מיונתן רוטשלד בשער, מאו סמיה, מליקה אורלו שמגיע לחזק את הקו האחורי, 3 בלמים משחק סולימן זברקה, אחמד יונס ורז שביט ובן גרבלי בחוליה האחורית, איתמר נוי, חן רובן, בן יאיר, שקט חתוקה וויקטור מראי הם 11 של זברגה. אצל אופיר חיים, רון שושן בשער, גיזי דורבור וכמובן שי בן דוד, נועם גמון, אורי צעדון המציין, נתן גולדמן קפטן הקבוצה, יוריציה גרקץ, אדריאן רוטשט, דור כוכב, עידן דוד ותומר סוויסה שעולה מחליף כמובן משבוע שעבר, זה השינוי היחיד אצל אופיר בן חיים, אופיר חיים במקום אינר שכטר. נתקשר עם ההתקפה הזאת עכשיו, אולי ויקטור מראי במהירות שלו, מראי בועט לעמוד, וואו, זה היה מסוכן, ויקטור מראי, יש לו את זה. יופי של הכנסת כדור, ויקטור מראי, חיכה, 1, 2, 3, בועט חזק. הכדור הולך ליד של השוער רון שושן. ויש לנו כדור קרן. בן יאיר. וזה שיקח את הכדור הזה, כששניים מקיפים את ויקטור מראי וגם את השחקן החדש מליקה אורליש, קרן ללוד, בן יאיר, הכדור עלה גבוה עד גולדמן שנוגח, סוויסה מנסה לשמור את הכדור עם הגב, סוויסה עכשיו גולדמן שולח את הכדור חזק, מירות של דור כוכב, צריך לזהר השביט, ומה שהוא עושה זה להחזיר בביתך את הכדור ליונתן רוטשלד השוער. מליקה רז שביט, חטיפת כדור עכשיו של עידן דוד, מתחילת עכשיו תנועה של תומר סוויסה, מאו סמיה לא נלחץ, יופי של כדור מקבל עכשיו כוכב, או פעם אדריאן רוטשט, מתחיל להתקדם רוטשט ומכניס את הכדור לגולדמן, דוד! מתנצל רז שביט על הטעות הזאת, סלומן זברקה שואל מה זה יכול להיות, מה זה יכול להיות? למזלו של רז שביט, הכדור רחוק ולהגיע לרגל של עידן דוד, למזלו, זה יצא החוצה. עם העקב אולי תומר סוויסה מנסה, תומר סוויסה ניסה שער יפה, גולדמן נופל ושומע את השריקה. עידן דוד הוא זה שיקח את הכדור הזה, גם מהקהל נותנים עצות לעידן מה לעשות עם הכדור. בואו נסמוך על השחקן המנוסה הזה שבוע שעבר, יופי של צמד, ועכשיו עידן דוד מבחן הלשון חומה של שני שחקנים אצל יונתן רוטשלד השואל הלודאי. עידן דוד, הכדור שלו עולה לקו הראשי, שם נמצא דורבור, הכדור עכשיו יוצא החוצה.
אחמד יונס, כדור חוץ לטובת בני לוד, לגרבלי, רוצ'ט, גולדמן, מבשיר את הכדור עכשיו, הפעם מקבל אותו מגדול כוכב, גולדמן הולך שמאל, הצעדון, משיג את הכדור הזה, קשה מאוד, יוצא החוצה. עשר דקות של כדורגל כאן, בני לוד מארחת את הפועל עפולה, תיקו אפס, ניסיון מאוד מעניין, יופי של ביתה של ויקטור מרי, אבל השוער רון שושן בגאוניות הופך את הכדור הזה לקרן. ממול ראינו שכמובן עידן דוד יכל להפתיע את יונתן רוטשילד, אבל הכדור קצת חמק לו מהרגל, רחוק מדי קצת למזלו של המחתי רז שביט, ועכשיו כדור חוץ לטובת עפולה. גרבלי מנסה, שניים מקיפים אותו, הכדור של רוטשילד, אדריאן מנסה לעבור, שם רז שביט מתקן, גרבלי לא מצליח להתקדם, בן כדור הולך לאחור, עפולה רוצה לבנות את ההתקפה באופן מסודר מאחור, נועם גמון מרים את הראש, שקט חתוקה באליו, גמון אופן חתוקה, גמון גובר, יופי של שחקן חתוקה, עכשיו גמון נופל, איי זה כואב, נתקלים השחקנים אחד בשני והשופט אפילו שורק לפני שזה קורה, והכדור לטובת נועם גמון שאתה קם, העיקר הבריאות חבר'ה. עידן דוד, אדריאן רוטשט, שניים ליד הכדור הזה. שחקנה של בני לוד, בן גרבלי. שרוע על הדשא, ועכשיו הפיזיותרפיסט של בני לוד נכנס להעניק לו את הטיפול. זה התחיל בלינט, כמובן לחץ אדיר של אפולה על השער של בני לוד, אבל הביתה הזאת של וקטור מרי קצת משחררת משהו אצל החניכים של זברגה, שלא כל כך בטוח במצבו של בן גרבלי, ומקים שלושה שחקנים, גם אנואר מורד, אני רואה כאן שעורך חימום, אורהק ודידיה, שלושתם קמים, ועכשיו גם בן גרבלי לאט-אט חוזר לעצמו בשלב כמו מוקדם של המשחק, מקווים שהכל אצלו בסדר. בן חייב לצאת החוצה, ועידן דוד ליד הכדור. לא די חוזרת לאחור, סדלת את הקו האחורי, כשעידן דוד גמון לידו מחפש את הראש הכחול הנכון. דוד, הכדור עולה, לא עובר את הראשון, אבל איכשהו מגיע עכשיו, הנה בעיטה, הכדור הזה יוצא החוצה לכדור קרן של דור כוכב. כדור משוטט בין כולם, מגיע לדור כוכב, וכוכב בועט לשחקן הלודאי, כדור קרן. מי יוקח את הקרן הזאת? הפעם, עשר על הגב, עידן דוד. כל המצבים הנייחים באפולה מיועדים לאיש הזה. שבה שחקנים בכחול מחכים לכדור של עידן דוד, אדריאן רוטשט נשאר מאחור לכדור חוזר, עידן דוד עם הכדור עכשיו מסובב גבוה, הנה רגיחה דווקא של בן גרבלי, מרחיק אותו, גיזי דורבור, אופם, מחזיר את הכדור לאמצע, ויש שם אווירה, יש שם דחיפה, דור כוכב, ניסת מזלו, אבל השופט כבר שרק. יונתן רוטשילד שולח את השחקנים שלו קדימה. יונתן, כדור חזק שלו לכברו של ויקטור מרי. האם הייתה חסימה? השופט אומר שלו צעדון ליד הכדור, וגם בן יאיר. בן יאיר דוחף, השופט אומר הייתה שם דחיפה, והכדור נשאר לטובת הפולה. יוריציה, נועם גמון חפש את כוכב, הולך לאמצע, יוריציה או פעם, יוריציה שלושה מקיפים אותו, גמון הוא האופציה, גמון לאמצע, יונה לגולדמן,
גיזי דורבור משנה כיוון לשי בן דוד. שי מרים את הראש, מחפש מי פנוי. אף אחד לא מפריע לו בינתיים, הכדור עכשיו לדור כוכב. כוכב עכשיו צעדון, מקבל אותו. עידן דוד מחכה להזדמנות. עכשיו צעדון, משתמש ביד. מה עוד סתם יא? אורליש, תמיד רוצה את הכדור, אבל למה זה? אבל מה עוד סתם יא מעדיף כדור גבוה, כי זה מה שהוא עושה, שולח כדור חזק. או הפעם לגזי דורבור, ראשון לכל נגיחה. ראובן, בחוכמה מוריד את הכדור, כוכב, חוטף אותו, אחמד יונס מנסה. אדרי הרוטשיט, כדור ביד שלו. יונס. מה אומר השופט? הייתה שם אווירה. השחקן הלודאי. כרטיסים לא ראינו, ואחמד יונס חוזר לעצמו. חר ראובן היה מעורב יחד עם שקט חתוקה במהלך הזה. יונס נשאר את הכדור לבן בן יאיר. לא תשולחת כמה שיותר שחקנים, רק שניים בעצם נשארים מאחור. שוויקטור מרי, שכבר נמצא בנבדל לבד שם, עכשיו הוא מתקן את העמדה שלו. בן בן יאיר, שולח את הכדור, הנה הנגיחה, מגיע עכשיו לוויקטור מרי! עם היד של גרבלי. איכשהו הכדור מגיע לוויקטור מרי, שהיה בעמדת נבדל, אבל עוד יוצאת קדימה, מעיזה, מרגישה חופשי גם מול אפולה שנמצאת בתקופה טובה. וזה כמובן טוב מבחינתם, מבחינת סלימן זברגה, שעת עד חוזר לעצמו ומתחיל להיות דינמי יותר על הקווים. שושן. הדור הזה יוצא החוצה. סוויסה מנסה, עושה סיבוב, נופל! הכדור עכשיו עולה גבוה, יוריציה! גולדמן לא מגיע, בן גרבלי נוגח את הכדור הזה. איכשהו הכדור נשאר ללוד. איתמר נוי, וקטור מרי מפסיד. הכדור נשלח, כוכב. לא לזה התכוון. מליקה, אורליש. הולך ימינה, מאוס סמיה. נוי, עושה סיבוב, בן יאיר, נופל. שומע את השריקה, פעיל דינמי בן יאיר במשחק. פחות יעיל, אבל מימין לשמאל. הכדור עכשיו לשלח, זה יכול להיות מסוכן. זה יכול להיות מסוכן, אבל שקט חתוקה. כבר בנבדל. אלון שושן. גיזי דורבור. שני כיוון. שי בן דוד. צעדון רץ קדימה. בן דוד הולך לשוער שלו. כל מתחיל מאחור אצל שושן וגיזי דורבור. דורבור. רוטשט. שוב דורבור. לחץ טוב מפעילים עכשיו השחקנים של בני לוד. אולי זו המטרה של אפולה, להוציא אותם קדימה כמה שיותר. הכדור הולך לשוער, יונתן. מעיף את הכדור הזה. נוי. גרבלי, מרים את הראש, גרבלי, מנסה, הכדור שלו לא עובר את גיזי. רז שביט. רז שביט, לא מול צעדון במהירות שלו, צעדון, שולח את הכדור לתומר סוויסה. סוויסה, אבל מלקה. שולח את הכדור החוצה. דור כוכב, כדור קרן לטובת הפועל אפולה. 20 דקות של כדורגל, הם עכשיו נראה את הראשון של אפולה. דור כוכב, מחכה להצטרפות של הכחולים.
אפולה מחפש את הראשון, דור כוכב. ליד כדור הקרן, כוכב, הכדור שלו עולה גבוה, הנה הנגיחה של וקטור מראי. גיזי דורבור מחכה ליד מליקה, מי יגבור? מליקה, דורבור, מליקה גובר, לווקטור מראי, קפטן הקבוצה, שולח עכשיו לחתוקה. ועל הכדור עכשיו אצל נועם גמון. הולך לשוער שושן. כדור עכשיו נשלח לכיוונו של אדריאן רוטשט, יונס לידו, יונס לידו, מה עושה יונס? שולח את הכדור הזה החוצה. יוריץ יגרגט, רוטשט משאיר את הכדור, אבל גמון טיפה התעכב. יופי של חשיבה של אדריאן רוטשט, אבל כדור חזק. אחמד יונס ליד הכדור, אחמד יונס שולח את הכדור, בן דוד, שי שמאלה, צעדון, גולדמן, אולי הוא נהל את המשחק עכשיו באמצע, נתנאל גולדמן הולך ימינה לנועם גמון, מה עושה גמון? הולך את הכדור הזה לכוונו של דר כוכב, עושה את הסיבוב, כוכב, אחת, שתיים, הנה הכדור הזה מוכנס, הנה הנגיחה, הנה הראשון, לא! סוויסה היה חייב לשלוח את הרגל בזמן, אבל הרגל שלו נשלחת לגוף של השוער יונתן רוטשילד, והשופט אומר, כדור קרן. עוד קרן לטובת אפולה. המון קרנות יש להפעולה, ועכשיו לא דור כוכב, דווקא עידן דוד, הוא ייקח את הכדור הזה. הפעולה מסוכנת יותר עד עכשיו, מסודרת יותר בחלק הקדמי. עידן דוד עם כדור הקרן, הכדור עכשיו שלא מסובב, הנה נגיחה, דווקא החוצה, לא נגמר. דור כוכב הולך לכדור ליד יונס, כוכב. משאיר את הכדור לצאת החוצה. קר אובן, בלי גמון, בלי גמון הוא זה שיוציא את הכדור הזה, ואנחנו עדיין תיקו אפס כעבור 22 דקות של כדורגל. אפולה קרובה יותר להשיג את הראשון, רוטשט, אדריאן, איפה של הכנסת כדור עכשיו, עוד פעם בעקב, גמון, מליקה טוב הבלם הזה, גולדמן, סוויסה, עכשיו הכדור נשלח לחתוקה. חתוקה באחד על אחד, קשה קשה מאוד לעבור שלושה בלמים. גרבלי שולח את הכדור, גמון שם, עוד נגיחה של רז שביט, גרבלי לא מגיע, סוויסה מנסה להשתלט, נופל, יודע לשחות את העבירות, כאן מנוסה תומר סוויסה. גולדמן, סוויסה ליד הכדור, שולח את הכדור עכשיו לדור כוכב, אבל מליקה נמצא שם, גרבלי עושה סיבוב, לא מרחיק, עכשיו הוא נותן את הכדור לרז שביט, בא אליו עידן דוד, איי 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 זה כואב, מראי נופל ושומע את השריקה, סחטן, טוב, וקטור מראי, מוסיף תמיד אפקטים של סאונד, יודע לסקוט את העבירות. גרבלי, מליקה לידו, מה עושה עם ים השאר את הכדור עכשיו למליקה אורליש? מליקה. מה עושה? הבלם החדש של נלוד לחן ראובן, חן קצר ליונס, אחמד יונס הולך לאחור למליקה, או פעם מליקה
כל עכשיו, כל האופציות סגורות, שולח את הכדור, חזק, יאיר, ראובן, מתחיל להתקדם, חי ראובן, עוד קצר לבן יאיר, ראובן עוד פעם, שיג את הכדור הזה, השליטה היא דווקא של בני לוד, נוי, מתחיל להתקדם ברגל השמאלית שלו, נוי, ראובן, עוד פעם, הכדור, חי ראובן, חי ראובן, הם יבד, חי ראובן, מכיר את הכדור, בן יאיר, יופי של הצלה של שושן, רון שושן, יופי של הצלה, בעיטה אדירה, והשוער רון שושן, עירני, לבעיטה החזקה הזאת של בן יאיר, וכך הוא שומר על רשת נקייה, יופי של שוער, עדיין תיקו אפס. רון שושן לוקח את הכדור החזק והחד הזה של בן יאיר. גיזי דורבור. שי בן דוד. צעדון. רוטשט כדור לא טוב, עכשיו גרבלי יכול להניש אותו. נוי, 1-2, הכדור עדיין אצלו, גרבלי, הולך ימינה. בן גרבלי. מליקה, יונס השמאלי על הקו, הולך לאחור, מליקה, מעול סמיה, הולך ימינה, מעול סמיה, רז שביט שולח את הכדור לוקטור מראי, מנסה להשתלט, לא עוצר טוב את הכדור, גיזי דורבור, שי בן דוד. בן דוד שולח את הכדור חזק לתומר סוויסה, מוצא את הראש של אחמד יונס, נועם גמון שם, מנסה לתקן, גמון לוקח את הכדור, עובר את הראשון, את השני, עדיין נועם גמון, גמון, את השלישי גם עובר, הנה רוטשט, לא מכין טוב, סוויסה, אולי עכשיו ניסה לבות, אבל הכדור הזה לא טוב, נתקעים אחד בשני, השחקנים של הפולה, תומר סוויסה היה חייב לבעוט את הכדור הזה, לוד מחדש את המשחק, מעוז סרמיה יוצא קדימה כבר, מחפש את הראש של וקטור מראי, וקטור עושה את התנועה ימינה, אבל דווקא הולך לאחור לחן ראובן, חן, שולח את הכדור חזק, נוי, אבל בן יאיר גם לא מסיק את הכדור הזה, כדור יוצא החוצה, אבל החשיבה היא כל כך נכונה של לוד לצאת קדימה מיד כשהכדור נתקע בחלק מגרש שלהם. אנחנו 28 דקות, עדיין תיקו אפס בין בני לוד הכחולה לבין האדומה לבין הפולה הכחולה, לא תמיד בכחול, אבל גם משלבים את האדום. הפעם נתנו את הכבוד לאורחים להיות כחולים כמובן. יוריציה, גמון, דוד, אבל אחמד יונס קורא את המחשבות שלו, מקדים אותו ושמעת השריקה, לא. השופט אומר, מליקה, תמשיך לשחק, חן ראובן, שולח את הכדור, זה יכול להיות מעניין, עכשיו חתוקה נמצא שם, חתוקה מחכה לכדור ומשיג אותו, מה עושה שקד? שקד ברגל השמאלית שלו משחרר את הכדור, לא טוב, שי בן דוד נמצא שם, דור כוכב. כוכב, גולדמן, לא ממהר, נתנאל, שולח את הכדור, המוזר הזה ימינה, שם נמצא גיזי דורבור, גמון, גמון דורבור, תן לי כך, תן וכך, מנסים משוח את השחקנים של לוד, השחקנים של הפועל הפולה, אבל לוד מסתגרת כל כך יפה מאחור ויוצאת למתפרצות, מוקדם כמובן לעשות זאת, אבל זו הדרך של זברגה אולי במשחק הזה. מליקה, פסיק את הכדור, חזק הכדור הזה, חתוקה, השופט אומר גרבלי, תמשיך לשחק, הכדור נשלח לבן דוד, שי נמצא שם ונוגח את הכדור, גולדמן, השחקן של הפולה על הדשא, זמן טוב להוציא את הכדור החוצה.
אז הפסקת מים יש לנו כאן. אוקיי, אנחנו כאן בהפסקת מים. אולי יכול להיות הפסקת תה גם לפי הקצב. תה וקפה, אפשר לעשות הכל בהפסקה כזאת. כה ארוכה. משחק רדום. נפתח יפה מאפולה, אבל לא עוד ממש שרדים אותם. לוד, מחזירת הכדור לשי בן דוד. בלם של אפולה, גזי דורבור מחדש את המשחק. נועם גמון. שי בן דוד. כוכב. דן דוד בנבדל. עמרד שביט. מאור סמיה שולח כדור חזק, נוי נמצא שם, וגם חתוקה. עמרד שביט, ויקטור מראי בנגיעה עכשיו לנוי. נוי עושה סיבוב, שומר את הכדור אצלו. נוי יודע לכדרר, יש לו שליטה טובה בכדור השחקן הזה, עד שמגיע לצעדון, מעביר את הכדור עכשיו קדימה. מראי, יופי של פעולה של ויקטור מראי. אפשר להגיד סבח אל חיר, כי המשחק עדיין רדום, ולא, לא, באמת רדום. התחיל כל כך יפה המשחק הזה מבחינת אפולה, אבל השחקנים של עוד אט אט הרדימו אותם. נכון, הוא גם אוהד. נכון, רוצ'ט על הדשא, צריך את העזרה וטיפול. מה אומרים באפולה, אם אדריאן רוצ'ט יכול
לשחק, או ש... תכף נראה. יש אופציה לחילוף. שחקן שמיץ את החימום ורוטשט. לא הסתכן, הרגע כואבת. תכף נראה מה ההחלטה של הצוות הרפואי באפולה. נכון לעכשיו... נדר לשרוטשט לא ימשיך. תכף נתעדכן. תכף נגיד מה מצבו של השחקן, אדריאן רוטשט. קבל את הפגיעה הזאת ברגל רגל ימין. בינתיים גיזי דורבור מחדש את המשחק. כדור חזק לכיוון של דור כוכב, אחמד יונס נמצא שם. חר רובן, הפכו לבעשרה שחקנים, הכדור שלה חזק לויקטור מרי, חזק מדי. והשוער יוצא עם הראש. נוגח את הכדור, גיזי דורבור. גמון, מפסיד את הכדור, חייב לתקן את הטעות הזאת. והשופט אומר, הכדור לטובת לוד בן בן יאיר. יופי של לחישות, משיג את הכדור הזה. חר רובן, בן גרבלי, הולך לאחור לאחמד יונס. רוצה שתכף יחזור לשחק. רובן, בן בן יאיר, לא מגיע לכדור הזה. הייתה שם נגיעת יד, או שהכדור יצא, השופט אומר, הכדור יצא. רוטשט מסתמן שהוא כן רוצה לשחק ולחזור למגרש. ועכשיו הוא מקבל את האישור ושומע את חיות הכפיים של הקהל מאפולה שהגיע ללוות אותו. בן בן יאיר, נוי נחסם שם, כדור גבוה. חכמה הדחיפה הזאת של מיליקה. אבל השופט רואה זאת, והשופט אומר, אין כרטיס צהוב. תומר סוויסה מופל. גמון מחדש את המשחק. שי בן דוד וקטור מראי בא אליו. יוריציה גרץ. יוריציה שולח את הכדור, אבל הנחשות של גרבלי שולח את הכדור הזה החוצה, והזמן אומר 36 דקות כולל הפסקת מים די ארוכה ושתי פציעות. אין לי ספק שתהיה כאן תוספת זמן של כמה דקות. נועם גמון שולח את הכדור גמון לתומר סוויסה. איי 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 איי, מסוכן מה שעושה מאור סמיה. השוער קורא לו, הולך ימינה ומרחיק, מחזיר את הכדור לצד השמאלי, למזלו, זה לא חזק. מאור סמיה, גרבלי, גולדמן בא אליו, סמיה חייב להעיף את הכדור וזה מה שהוא עושה. אולי עכשיו, נו, יחטף את הכדור, מתחיל את הריצה שלו, אולי עכשיו, אבל בן יאיר לא מצליח להשתלט. חתוקה עם המהירות, רצה לשמור את הכדור ברגל שלו, אבל הוא מסיק כדור. קרן, בן יאיר, הולך לעמדה. קרן, לילוד. בן יאיר, כדור קרן לבני הלוד שמחפש את השער הראשון. הכדור עכשיו גבוה, גיזי דורבור, נוגח, הכדור הזה יוצא החוצה. בן בן יאיר נמצא שם, כבר יכול לחדש את המשחק, לא מי לידו. איתמר נוי, רז שביט, הוא זה שיקח את הכדור. נוי ליד הכדור וגם רז שביט. כדור עכשיו לויקטור מראי עם החזה, והנה החשב ראובן. איזה פעולה של חייל ויקטור מראי. הרובה מנסה להשתלט, הכדור מתאה ביד שלו, השופט אומר לו, מיליקה משתלט, קצת בקושי, שולח את הכדור, איכשהו מגיע עכשיו, נמצא שם בן יאיר, הכדור עובר, לא טוב, שי דוד נמצא שם, שי, שולח את הכדור הזה גבוה, תומר סוויסה, ליד הכדור, שניים מקיפים אותו, מאוס סם, ללא שום בעיה, שולח את הכדור לשוער שלו, יונתן, מרחב את המשחק לאחמד יונס, יונס, מה עושה עכשיו? דור כוכב, אומר לו תודה. כוכב, מה עושה? הנה הרוחב. אדריאן רוטשט! לא! לא נגמר, רוטשט עוד פעם, הרגל שלו. עכשיו הכדור הזה מורחק. אחמד, יונס, מה עשית? עכשיו מליקה מלחם אותו, אומר לו, לא קרה כלום, הכדור שלו עולה גבוה על הידיים הפתוחות של יונתן רוטשלד. דור כוכב יכל פשוט להעניש את השחקן הזה. אבל יופי שלפעולה עושה מליקה עכשיו, שהולך ונותן לו את החיבוק ואומר לו הכל בסדר, לא קרה כלום,
אבל רוצ'ט, מזה עושים גול. חייב לחזור לעצמו אחמד יונס מיד, הביטחון חייב לחזור לילד הזה. תופס את הראש, אבל שצריך לחזור למשחק כבר. עכשיו, חתוכה משתלט על הכדור, בני יאיר. שני כיוון לאחמד יונס, אבל הכדור נתקע בחיר ראובן. הולך לאחור, מיליקה. אורלוש מיליקה, יונס, הכדור אצל דור כוכב. אורלוש נכנס טוב למשחק שלו, דומנה שבוע הראשון במשחק, אבל משחק טוב, יציב. הבלם הזה, ועושה עבודה טובה עכשיו, דוד, הייתה לגעת יד, השופט אומר לו, ויקטור מראי, מרים את הראש, מחכה לבן יאיר, נותן לבן גרבלי, רובן לידו, נותן את הכדור לאחמד יונס, שופט נופל שם, הכל בסדר, סגי ברמן עומד, נופל וקם, סגי ברמן הכל בסדר, שזה ג'ורה קטנה שם, תיבדק במחצית, הכדור עכשיו נשלח לאחמד יונס, גואמון לידו והכדור יוצא החוצה. סגי ברמן נופל ומיד קם ובודק את מצב הדשא. שלום לשופט. אורון שושן. גרבלי נוגח, גמון, שם את הראש. רוצ'ט. הכדור הזה מהרגל של ויקטור מראי החזק. הוא יוצא החוצה, הייתה שם עבירה, אומר לשופט. דור כוכב יחדש. איזה רומן מתפתח בין ויקטור מראי ואדריאן רוצ'ט. שופט שם עין על שניהם, צריכים לזהר כמובן. שי בן דוד. שולח לאורי צעדון, לא בנבדל. צעדון, רץ שווית בעילה, ויקטור מראי שומר את הכדור. עובר אותו בצורה טובה, אבל איך שהוא מגיע שחקן ומתקן. איך זה לא כדור של לוד? ויקטור מראי יותר מדי עם השופטים מדבר, חייב לרגע. יוריציה לדור כוכב. מה עושה ממנסה להרחיק? ראובן. איי איי איי, כדור לא טוב, יוצא מהרגל של אחמד יונס. מאבד המון מהביטחון שלו השחקן הזה. צעדון שולח את הכדור, רז שביט מוציא את הכדור החוצה. גולדמן חוטף את הכדור, ויקטור מראי בחוכמה. הכדור נשלח חזק לשי בן דוד. נשאר את הכדור לגזי דורבור. יש שם נבדל. עידן דוד בנבדל. מאוס סמיה. שופט מבקש להחזיר את הכדור. מאוס סמיה. 43 דקות, עדיין תיקו 0. משחק לא טוב של שתי הקבוצות, הכדור גבוה, גמון מנסה לנגוח לויקטור מראי ומצליח. כוכב, או פעם, גרבלי שם את הראש, נדחף מבדריה רוצ'ט. גמון, שולח את הכדור הזה גבוה לתומר סוויסה. סמיה. רז שביט, מרים את הראש, רז שביט, רואה את חן ראובן, יופי של כדור. חן, מה עושה? אחת, יותר מדי. חן ראובן לא מצליח להשתלט על הכדור, הכדור עדיין יכול להיות לטובת לוד. אבל דור כוכב מתקן ושולח את הכדור לרון שושן. שושן שולח את הכדור הזה חזק. הנה נגיחה של רז שביט והכדור הזה יוצא החוצה לטובת אפולה.
שלמה זברקה, דינמי, פעיל על הקרב, ושמענו את העדכון גם של רז אבי, והאם זה המשחק האחרון של שלמה זברקה כמאמן, כי הקבוצה אולי בדרך לבחירה הכדור עכשיו לכיוונו של רוטשילד, אבל רוטשילד חוטף את הכדור הזה. יונתן רוטשילד, תכף נדע כמה זמן מוסיף השופט. 3 דקות תוספת זמן. תוספת זמן למחצית הראשונה, 3 דקות. גרבלי, שביט, או פעם גרבלי מהרגל של בבן יאיר, שולח את הכדור, חתוכה. לא מגיע הכדור לרגל שלו. דור כוכב. כוכב שולח את הכדור חזק לאדריאן רוטשילד, משתלט על הכדור בנגיעה, אין כאן נבדל, דור כוכב עוד פעם, כוכב משתחרר מהראשון, מהשני, גמון, עושה את הסיבוב, גמון, אבל מליקה, יופי של שחקן. הכדור עכשיו חזק לדור כוכב, מליקה עוד פעם מפריע לו, עכשיו סוויסה, יופי של הצלה, כדור פנימה! 1-0! בני לוד חלמה, והחלוץ הזה, תומר סוויסה, מקבל כדור, איכשהו נוגח, יונתן רוטשילד מנסה, אבל היד קצרה ו-1-0, לוד עולה ליתרון. אפולה כמובן עולה ליתרון. ומהשער הזה, סלימן זברקה פשוט מתחיל לצרוח על הקו האחורי. איך אתם לא מרחיקים את הכדור? פשוט לא יומן מה שהם עושים, הבלמים של בני לוד. תוספת זמן הייתה 3 דקות, אבל בתוספת זמן הזאת ראינו את השער הזה של תומר סוויסה, ו... לא מובן, לא מובן. כדור ביד של השוער. הנה שלקראת הסיום חבר'ה, הנה שלקראת הסיום במחצית הראשונה, לא משחק טוב של אפולה, אולי מהמחציות הכי לא טובות שלה, אבל ממול בני לוד האומללה, פה ושם ניסתה להרחיק, אבל ראיתם את הנגיחה הלא כל כך חזקה של תומר סוויסה ורוטשילד, מוציא את הראשון מיד עם כיבוש הראשון, סלימן זברקה מתחיל צעקות לכל הקו האחורי, לא מובן, ועכשיו הוא יורד מתוסכל לחדר הלבשה, מעניין איך לוד תנסה לעזור ולגור כוחות למחצית השנייה. אוקיי, אנחנו חוזרים כמובן למחצית השנייה, חילוף בבני לוד, כשאנואר מורד נכנס ויחליף את איתמר נוי. אז איתמר נוי בחוץ בבני לוד ואנואר מורד החליף אותו, חילוף אחד, אצל אפולה אין חילופים. להזכירכם 1-0, משאר של תומר סוויסה. נגיחה לא חזקה, נוגעת ביד של השוער, רוטשילד, ונכנסת
פנימה. כדור יוצא החוצה לרון שושן. כדור חזק של שושן. בן יאיר מנסה לנגוח את הכדור איכשהו, או כדור לרגל של רוצ'ט. דוד, רוצ'טו הפעם, התחיל להתקדם, שני כיוון, לכיוון הקפטין, דור כוכב, רואים מנת נועם גמון, נוטה לו את הכדור, נועם גמון, באחד על אחד, מה עושה גמון? הולך לרגל השמאלית, עכשיו נזר בדור כוכב, לא, יש לו עוד גרקס לידו, אבל הוא מעדיף כדור חזק! סופו של דבר, לידם של יונתן רוצ'לד, דקה בתוך המחצית השנייה. אפולה מנסה בכל הכוח. עידן דוד עוד לא הראה את היכולת משבוע שעבר. רוטשילד. אחר רובן נופל, הכדור לא אצלו בקל של הלודאי. אומר זה שלנו, עכשיו אנואר מורד בנגיעה הראשונה משתלט על הכדור. אנואר מורד נלחם, אחר רובן, רוטשילד, גרבלי, חוטף את הכדור. חזק מאוד השחקן הזה, גובר עליו עכשיו. רוטשילד עוד פעם לוקח את הכדור מהרגל שלו. והכדור נשאר כחול. טובת אפולה. מי יאיר את המשחק הזה? חר רובן, יוריציה עם הכדור. עכשיו לדור כוכב, צעדון. השמאלי מתחיל להתקדם, צעדון, כוכב, הכדור קצר, צעדון או פעם. גלישה של רז שביט, והכדור נשאר לטובת אפולה, השופט מתקן את עצמו. אורי צעדון שולח את הכדור, סמיה שם את הרגל, שביט, ראובן, שוב רז שביט, שולח את הכדור לרגל של צעדון, יוצא החוצה. גולדמן, רז שביט, תומר סוויסה, עורב שם, מחכה לעוד הזדמנות. ויקטור מראי מנסה, נדחף, כדור אצלו, איכשהו משיג אותו או פעם לכדור חוץ. ויקטור מראי מחכה לרז שביט שיקח את הכדור הזה. רז שביט, חן רובן, הכדור לא יצא, עדיין. עכשיו רז שביט, כדור חוץ, לכיוונו של ויקטור מראי. המון כדורים נשלחים לויקטור מראי ורז שביט עכשיו עם עוד כדור חוץ, כשחן רובן מחכה להזדמנות. בן גרבלי עושה את התנועה, הכדור הולך לבן גרבלי. בן שביט, שוב בן גרבלי, שולח את הכדור חזק, הכדור לא טוב לידיים של השוער רון שושן. רון שושן נותן כדור לצעדון, שי בן דוד, צעדון בצד שמאל, הכדור הולך דווקא לדן דוד, לאמצע רוצ'ט, יופי של הנעת כדור, גמון שולח את הכדור, שטוח, נמצא שם אדריאן רוצ'ט עם ינואר מורד, נתפס, אולי נתפס, גרבלי מתחיל, חן רובן עכשיו, אופה, מסתכל, מי הולך ימינה, בן יאיר חייב להזדרז, עכשיו הוא משנה, חן רובן או פעם, שולח את הכדור, כדור אמצע. עכשיו ויקטור מראי מנסה להשיג את הכדור הזה, ויקטור מראי, בן יאיר לאחור, הכדור מגיע אליו, בן יאיר ברגל השמאלית שלו, מנסה! מה אתה עושה? שואלים האוהדים, וגם אני שואל, מה אתה עושה? יופי של כדור נותן לו ויקטור מראי, אבל בן יאיר לא חד עם הביטה האחרונה. להזכירכם, עדיין 1-0 לטובת בני לוד, מהשאר של אפולה כמובן, מהשאר של תומר סוויסה. בני לוד הייתה חולמת וחותמת על התוצאה הזאת לנוכח המצב בו אליו נקלעה הקבוצה. ועוד חילופים מתוכננים אצל סברגה, הוא ממשיך לחמם שחקנים. חילוף אחד היה לנו במשחק הזה, כשאנואר מורד החליף את השחקן איתמר נוי. בן דוד, כדור שלו יוצא החוצה,
סמיה. גרבלי. שוב מעוז סמיה. מליקה. אורליש למעוז סמיה. גרבלי. חייר רובה לידו. וואה, איזה כדור נותן למליקה. מליקה הולך צמוד אל אחמד יונס, אבל גלישה שם של דור כוכב. אורליש. מעוז סמיה. לא עוד מנסה לבנות התקפה מסודרת יסודית מאחור. מעוז סמיה. רואה את התנועה של בן בן יאיר. הולך על הקצר לבן אל גרבלי. חן ראובן. שולח את הכדור. 40 מטר מסירה. לא טוב, לא טוב. רון שושן. שושן שולח את הכדור הזה, בן גרבלי מנסה. תומר סוויסה מופל, אנואר מורד שולח את הכדור לאף אחד. שושן, מה היה שם? חן ראובן. מפיל את שי בן דוד. השופט רק מזהיר אותו. הדחיפה המיותרת הזאת. אם הוא נתקע בו, שופט אומר, הייתה אווירה. שי בן דוד. בריא ושלם, והכדור עכשיו, מליקה. חתוקה. מפסיד את הכדור הזה בין גרבלי. עוד פעם שי בן דוד, גרבלי, שם את הרגל. עכשיו הכדור אצל שי בן דוד, שולח את הכדור לכוכבה לדוד בתנועה נגדית. צעדון. נועם גמון. 52 דקות, עדיין 1-0 לטובת האורחים מאפולה, והכדור הזה יוצא החוצה, יישאר לטובת נועם גמון. אפולה רוצה את השני. עכשיו טובר סוויסה מנסה, מליקה שם, נלחם על הכדור. סוויסה מנסה לשמור, מחכה לעזרה כמובן, תומר סוויסה, כובש השער הראשון והיחיד במשחק, הולך לפינה, אם ישיג כדור קרן, בינתיים לא. כוכב, ניסה, והכדור הזה כמובן נשאר לטובת אפולה. נועם גמון, דור כוכב עושה את התנועה, אבל תראו את התנועה של גולדמן, שפשוט לוקח את גרבלי לסיור שם, לטיול. מליקה, טוב מאוד השחקן הזה. המון יציבות הוסיף לקו האחורי של בני לוד. למרות שספגה שער משום מקום, אנואר מורד מנסה, והכדור עכשיו לוקטור מראי, מתחיל את הריצה, וקטור מראי, אבל שי בן דוד מקדים אותו. בן דוד מתחיל להתקדם ברגל השמאלית שלו, בן דוד מנסה ללכת לאמצע, מה זה הכדור הזה? חיפש את דוד, אבל הכדור לא טוב, וחוזר מיד לעמדה שלו. בן גרבלי. שולח את הכדור, בן יאיר, אנואר מורד, וקטור מראי מתחיל עכשיו את התקפה, הולך שמאלה, ראובן, האם יבעת חן ראובן, עוד שמאלה, זה יכול להיות מעניין, חתוקה, חתוקה, לעמוד! וואי, יופי של ביתה, של שקט חתוקה, השוער מסתכל, אבל המזל, כל כך רחוק לגרום לזברגה, לשמוח היום, עשה את הכל נכון, בעת נכון, שקט חתוקה, לחיבורים, והכדור הזה יוצא החוצה. גולדמן. רוטשט מפיל שם את אמר מורד, השופט אומר, תמשיכו לשחק דור כוכב. סוויסה, שולח לאדריה רוטשט. רוטשט מרים את הראש, מחכה לדוד. הכדור עכשיו אצל עידן דוד. דוד משתלט על הכדור, דוד! השוער יוצא ומונע, אבל עידן דוד, איך חומק ממעוז סמיה? נכון שהוא יותר נמוך קומה ועובר אותו, משתלט על הכדור. יציאה מצוינת של יונתן רוטשילד, מונעת את השני של אפולה.
סוויסה מחזיר את הכדור לשוער, מליקה. גרבלי. רז שביט. שולח את הכדור. ויקטור מרי. ראובן. עכשיו דור כוכב, נהנה מהכדור הזה, שולח אותו. עידן דוד לא מגיע. רז שביט. שביט לויקטור מרי משתלט על הכדור. מרי, בן יאיר, מתחיל להתקדם. מה עושה בן? שני כיוון לצד השני, שם שקט חתוקה, משתלט על הכדור, חתוקה. חתוקה עם יבעת, חתוקה, בן יאיר! אבל גיזי דורבור נמצא שם. זו המגמה של בני לוד עכשיו, לעז ולצאת קדימה יותר, וכמובן אולי ינסות מלבעות. ראינו לפני דקה וחצי את שקט חתוקה. יופי של ביתה, ועכשיו בן יאיר כמעט ניסה. מה עוד סמיה? רז שביט. לידו כמובן עידן דוד. סמיה הולך שמאלה. נועם גמול, ללא שום בעיה משתלט על הכדור. הולך לרון שושן, השוער האפולאי. גיזי דורבור. חטיפה, אין כאן כלום, אומר השופט. חתוקה, אחד על אחד מול גמול, מה עושה נועם? גובר עליו, ללא שום בעיה, לוקח את הכדור הזה. שקט חתוקה. חייב להיות חד יותר במעבר באחד על אחד עם נועם גמון. חתוקה עושה סיבוב, הכדור עדיין אצלו. איפה הרוחב? הנה הרוחב! לא טוב, הכדור עכשיו הולך לאחור. אנואר מורד, לא בועט. עכשיו ננסה לבעוט אנואר מורד. כשהכל סגור, הפתיע אותו הכדור. עידן דוד לא נותן לכדור לצאת החוצה. עכשיו הכדור יוצא החוצה מהרגל של בן יאיר. צעדון, תכף נראה את החילוף השני שיבצע סלימן זברגה בבני לוד. בינתיים השופט אומר, ממשיכים לשחק. מה עוד סמיה? אנואר מורד חוטף את הכדור. מורד שולח עכשיו ויקטור מרי. בן יאיר, עוד פעם ויקטור מרי. איזה סובבים הוא עושה, אבל צריך גם יעילות במשחק שלך ויקטור. הוא הולך עכשיו לעמדה שלו, בן גרבלי. הולך לאחמד יונס. שוב גרבלי. שולח את הכדור לצד השני, מה זה? בן יאיר, בן יאיר. אי הבנה מוחלטת בין השחקנים של בני לוד, גם בהתקפה הזאת. בן דוד. שושן. מתקרבים לדקה ה-60, שעה של כדורגל, עדיין 1-0 מהשער של תומר סוויסה. עכשיו מה עושה עמיה נוגח לרוטשילד? גם באפולה מתכננים חילוף. תכף נהיה בשני חילופים, גם באפולה וגם בבני לוד. ניסיון לרענן את השורות אצל שני המאמנים. מליקה. גרבלי. רואה את רז שביט, שולח לו את הכדור. רז נוגח עכשיו בן יאיר. יופי של כדור, לויקטור מרי. מרי מנסה להשתחרר, אדם ויקטור. רז שביט עם הכדור. רז. הכל סגור, איך שהוא שולח לבן יאיר, מכין לויקטור מרי, מכין לויקטור מרי, בועט מרי! כדור לקרן, יופי של התקפה לבני לוד, כדור מגיע לויקטור מרי, אוהב להוריד את הכדור בחזה, בועט, הכדור לרגל של שחקן הפולה, יוצא החוצה לקרן, בן יאיר, זה האיש, שהוציא את הקרן לפועל. דקה עוברת, ואנחנו בדיוק 60 דקות של כדורגל, שעה. נועלים שעה של כדורגל, כש-1-0 הוא כמובן לטובת תומר סוויסה וקבוצתו הפועל אפולה. קרן ללוד, עכשיו הכדור עולה, הנה הנגיחה, שוער איכשהו נוגח, הודף ביד שלו, כמעט נוגח מאוסמיה, יודע לנטר, אבל תופס אוויר שם. יש נגיעת יד, אומר השופט, עידן דוד, ניסה, אבל השופט ועוזרו היו ערנים לתנועה שלו. מליקה אורליש. החילוף מתעכב אצל שני המאמנים. מאוז סמיה. בן גרבלי. בן
בן בן יאיר מקדים אותו צעדון. גרץ. יוריציה. סוויסה. יוריציה עוד פעם שולח את הכדור לאדריה רוצ'ט. זה יכול להיות מסוכן. אדריה רוצ'ט מול מאוסמיה. רוצ'ט עובר אותו. אין כאן פנדל. השופט אומר אין כלום. אין כלום אומר השופט. ומאוסמיה אומר איפה כרטיס הצהוב. ובן יאיר מנסה לצאת קדימה. נופל. גם כאן אין כלום עכשיו. גולדמן לא נגמר. צעדון נופל. עכשיו יש כאן משהו. יש שקה. שופט חד בהחלטות שלו. סגי ברמן אומר לאדריאן רוצ'ט, לא הייתה כאן אווירה. רוצ'ט מול מעוז סמיה באחד על אחד. נופל, והשופט אומר, לא היה כלום. דייקו ניקולבסקי נכנס להחליף את בבן יאיר בלוד. דייגו החליף את בבן יאיר. לא היה אחד במשחק שלו בבן יאיר, יש לו בעיטות יפות, אבל היום לא ראינו אותם. עכשיו דוד גולדמן ורוצ'ט ליד הכדור. מה מתכננים באפולה וגם תומר סוויסה. יש לנו חילוף. תכף נראה מי מוחלף. החילוף של אפולה מתעכב. דוד. עידן דוד, בואו נראה את הכדור שלו. דוד בועט. השוער עודף יונתן רוטשילד. עודף לקרן. עכשיו החילוף. אדריאן רוצ'ט הוא זה שעוזב אותנו. חילוף ראשון באפולה ומחליף אותו. כמובן רוצ'ט 23 יוצא. עינר שכטר הוא החלוץ שיכנס. לא כל כך אוהב את החילוף. הולך לאט אדריאן רוצ'ט ניסה, אבל הייתה לו פציעה גם במחצית הראשונה. נזקק לטיפול. ואולי עושה נכון אופיר חיים ששומר אותו. תומר סוויסה ליד הכדור, כדור קרן. תומר סוויסה. סוויסה, כדור קרן מסובב, חזק. לכיוונו של נועם גמון. אז אירן עזרד הוא זה שנכנס. אירן עזרד הוא זה שנכנס והחליף את אדריאן רוצ'ט. אדון נשלח מליקה. גמון. דור כוכב שולח את הכדור. יונס נוגח החוץ לשוער. יונתן רוצ'ילד. אנחנו 65 דקות. רוצ'ילד, מעוז סמיה. מעוז סמיה. ויקטור מראי מפסיד את הכדור עם גולדמן. גלישה טובה של בן גרבלי. עוד פעם ויקטור מראי מתקן עכשיו, שולח את הכדור שמאלה. חן ראובן עם הכדור. חן שולח אותו עוד פעם, משתלט טוב. חתוקה! פנימה! שקט, חתוקה! זה האיש שכובש ומעלה את השמחה ללודאים. מקבל את הכדור חתוקה. עוצר ברגל השמאלית שלו, מכניע את רון שושן. לוד חוזרת לחיים.
חתוקה חתוקי עושה את המוטל עליו, בימין עוצר, בשמאל כובש, ומחלק את הנשיקות לאוהדים, בעיקר למשפחה. יופי של גול. גולדמן, לא טוב המשחק שלו היום. שולח את הכדור חזק, אבל אחמד יונס נוגח החוצה. בן דוד, צעדון. שם אווירה של חתוקה, שעדיין באטרף של החגיגות. עידן דוד ליד הכדור. אחת אחת להזכירכם, עידן דוד, הכדור שלו עולה גבוה, רוטשילד יוצא, מאגרף, לא נגמר, צעדון, שופט אומר, יש כאן אווירה, נגיעה בשוער, והכדור הוא לטובת בני לוד, אנואר מורד, מתעסק בשטיות. הוא עזב אותנו, רז, איתמר נוי, רז, איתמר נוי הוחלף המחצית. צעדון, שולח את הכדור, אבל הכדור עכשיו אנואר מורד. שולח את הכדור, חן רובן מתחיל את הריצה שלו, חזק מדי הכדור, אבל איכשהו לא מגיע. רון שושן. שולח את הכדור עכשיו לאמצע. שביעית. ויקטור מראי מחכה ליד הכדור. לא מגיע. גיזי דורבור. מעיף. חתוקה. משתלט על הכדור, מתחיל את הריצה שלו. חתוקה נופל! עבירה מאחור. חתוקה עצבני, תירגע, תירגע, תירגע. יש כבר כרטיס צהוב לקפטן האפולאי. אל תיכנס לזה. וויקטור מראי נכנס עכשיו. איך שאוהב את זה. איזה סלט מתפתח לנו כאן. והשופט שורק ומנסה להפריד. סגי ברמן, גם עוזר השופט נכנסים עכשיו. המון שרקות, דור כוכב. מתי נכנס לדבר הזה? שופט מחפש את מי? לתת למי יקבל כרטיס צהוב, תכף נראה. חתוקה התחיל להתקדם, הייתה שם גלישה מאחור לרגל שלו. יהיה כרטיס צהוב לנתנאל גולדמן.
מה אומר השופט? טוב, זה גם ויקטור מראי וגם גולדמן. מתקשה להרגיע אותם, את שניהם. השופט, והנה הכרטיסים. צהוב, ויקטור מראי. צהוב לנתן גולדמן. וצהוב לחתוקה, אז שניים לוד, אחד אפולה. זה הנזק. דייגו ליד הכדור. אז גם חתוקה וגם ויקטור מראי, ועכשיו דייגו ליד הכדור. דייגו, יופי של כדור, איך זה ייגמר? חתוקה, האדון חכם מאוד, אפילו הקדים אותו. יעקובלסקי עשה משהו טוב, וחתוקה כמובן היה עירני לכדור הזה. יש לנו כדור קרן. חן ראובן, קרן לילות שרוצה לנצח במשחק הזה. ראובן, ברגל השמאלית שלו, הכדור עולה. הנה הראשון, איזה ערבייה שם, איך ייגמר? כדור עכשיו מורחק, האם הייתה שם נגרת יד בשחקן של אפולה? אחרי ראובן משתלט על הכדור, 1-2, עכשיו ראובן, ויקטור מראי עושה סיבוב, מראי שומר, נופל, בחיים לא תקבל על זה משהו, השופט קרוב. שוער אומר זה שלי, יונתן רוטשילד עוזב את מליקה, אין כאן נבדל. דייגו נתפס מצעדון, דייגו, איך זה ייגמר? יופי של הצלה של ראש שושן! לא עוד יכלה לעלות, חן ראובן, למה בועט הכדור הזה כל כך חלש לידיים של השוער רון שושן? כמובן לא לוקח את הקרדיט מהשוער רון שושן, אבל דייגו נבקובסקי עושה את הסיבוב. ראובן היה חייב להכניס את הכדור הזה אל החיבורים, לרשת, אבל בעיטה לא טובה שלו, ועכשיו ליד הכדור קרן. דייגו ייקח את הכדור הזה. ניקולבסקי, ראובן, שוב ניקולבסקי ברגל השמאלית שלו, הכדור חזק החוצה. מה אומר השופט? מה אומר השופט? האם יש לנו כדור עונשין? מבקש מכולם להתרחק. לא. חשבנו ששורק לי הנקודה, לבנה. בן גרבלי נופל, השופט שרק. חשבנו פנדל. 74 דקות, עדיין תיקו אחת בין לוד לאפולה. תומר סויסה התחיל, שקט חתוקה. אולם בקושי, אבל איכשהו מצליח לסובב את הכדור הזה לרשת ולהזין את התוצאה. עוד חילוף מתוכנן בהפועל אפולה לאחר שנחדש את המשחק. ניקולבסקי הכניס קצת מרץ לפני בן יאיר, פעמיים היה מעורב בהצלחות טובות של בני לוד. דייגו שם מחייב, הייתי אומר, נושא עד עכשיו כאן איתנו. מליקה פספס, מעוז סמיה. גולדמן רוצה את הכדור. מליקה עכשיו, גולדמן.
והשביט הולך לאחור, צעדון, פוסי, לבעות, לא נגמר, עכשיו דוד, עידן דוד! נגדל. עכשיו נורסייד, עידן דוד, וחזר מיד לעמדה שלו. מהחילוף. דור כוכב. עוזב אותנו, ודני גרופר, להזכירכם שבוע שעבר, יופי של שער, מחליף אותו. מאור סמיה. אנואר מורד קופץ. עכשיו הוא משיג את הכדור. כן, ראובן. עכשיו אתה יוצא החוצה. סעדון. יוריץ יגרד. עידן דוד לא נוגע לכל הזה. יוריץ ראובן חוטף. אולי עכשיו נראה חתוקה מה יכול לעשות. חתוקה כובש השער המשווה. חתוקה עובר איתו מדי שחקנים, חתוקה מתקן עם הכדור עכשיו, עוד פעם, שקט חתוקה הולך ימין על וקטור מראי, וקטור מרים את הראש וגם הכדור שטוח, דוד מחפש את הכדור, זה למטה עכשיו צעדון שולח את הכדור לתומר סוויסה סוויסה מכאן עבירה, חתוקה מה עושה חתוקה? בועט! כדור בידיים של השוער של השופט חזק חזק, אחמד יונס נדחף מליקה איי איי איי, לא כך מרחיקים כדור סוכן מאוד ועכשיו דני גרופר מנסה להפעיל את הלחץ כדור יוצא החוצה לחץ טוב של גרופר אבל מליקה השחקן מנוסה עושה את המוטל עליו שבעים ושמונה דקות תיקו אחת האם זה ברגע קונה את התוצאה הזאת למרות שיכל להפתיע פה ושם אבל חדות חדות זה מה שחסר לחלק הקדמי גם פעמיים משקוף מונע מאפולה את השער הראשון והשני צריך להגיד את האמת אולי עכשיו ויקטור מראי יפתיע גיזי דורבור תחנה האחרונה מליקה גרופר גולדמן מתחיל להתקדם נתנאל משנה כיוון שולח את הכדור לצד השני לא לסוויסה אבל הכדור עכשיו ננגח לאנואר מורד נופל אנואר גרבלי עידן דוד שם, רז שביט, שולח את הכדור, לא טוב, לא טוב מה שעושה רז שביט, גולדמן, שולח את הכדור שמאלה, עידן דוד, מתחיל להתקדם, אופה, מנסה, אבל הכדור ביד של רז שביט. שני חילופים בלוד, אחד ב... שניים בעצם אצל גם אופיר חיים, גם דני גרופר וגם אירן עזרד שנכנסו. עידן דוד ליד הכדור. הזמן הוא קריטי, 80 דקות כבר מאחורינו. עידן דוד מחפש את השער השני חומה של שני שחקנים בלבד. רוטשלד בשער, עידן דוד מסובב לעמוד. שוער איכשהו נוגע בכדור הזה. עודף אותו לקורה והחוצה עידן דוד כמה מסוכן שחקן מוכשר תמיד מחפש את השער ועכשיו משיג כדור קרן בצד השני נמצא כובש השער של אפולה תומר סוויסה
תומר סוויסה ליד הכדור, קרן לטובת אפולה, 80 דקות, כבר מאחורינו. הנה הכדור שטוח, עידן דוד, מסועי, איי, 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 איי. לא כך תכנן את הביתה הזאת, אבל כך היא בעצם יוצאת לו. עידן דוד, רוטשלד מתעכב. תכף אנחנו נועלים את המחזור החמישי, וכמובן נתעדכן בשאר התוצאות, אבל כאן מה שמעניין אותנו במשחק הזה זה הטקו הקיים בין אפולה לבין בני לוד, ואולי עכשיו דיאגו יחשוב אחרת, שולח את הכדור, זה יכול להיות מסוכן. חתוקה שם, חתוקה, מסיק את הכדור לצד השני. דיאגו, ראובן, והכדור יוצא החוצה. ניקולבסקי, ראובן. הולך לאחור, רז שביט, מה עושה רז שביט? בשמאלית שלו, שולח את הכדור. גיזי דורבור נמצא שם. גרבלי, נוגח, מליקה, חתוקה משתלט מול גמון. מנסה לעבור, לא כל כך קשה, קל לעבור לגמון. גרופר שם, מליקה צריך להיזהר. גרופר, עכשיו הוא הולך הביתה לשוער שלו. יונתן רוטשלד. רז שביט משתלט. קדימה, קדימה, הקהל רוצה, הקהל ללא די, ועכשיו מאו סטיינר שולח את הכדור קדימה לווקטור מראה, יופי של כדור, אנואר מורד. רז שביט משתלט, שומר את הכדור אצלו, לאמצע. דיאגו ניקולבסקי, עדיין דיאגו, כדור טוב לחן ראובן, חן באחד על אחד מול צעדון, חן לצד השני, נמצא שם חתוקה, משתלט מול גמון, גמון, רגל ארוכה יותר תמיד, עד תומר סוויסה, סוויסה, אנחנו עכשיו משחקים מקצה לקצה, אין אמצע. אנואר מורד חוטף את הכדור, מתחיל את הריצה. למה לאט? אנואר מורד חייב לזרז. מחכה לחתוקה בצד שמאל. עכשיו חתוקה מקבל את הכדור. חתוקה שולח את הכדור לצד השני. חן ראובן שם, בלא מפריע. ראובן שולח עוד פעם לחתוקה. אחת. חתוקה, אבל נועם גרמון עוד פעם. מה זה המשחק הזה? אפולה פשוט עומדת ורק מנסה להרחיק. לא אפולה שאנחנו מכירים. ניקולבסקי חוטף. דיאגו. דיאגו, מעביר את הכדור, עוד פעם, וקטור מראי. עושה סיבוב, אבל הכדור חומק לו מהרגליים. דני גרופר, אין כאן נבדל, שולח את הכדור, עידן דוד מתחיל את הריצה. עידן דוד, רק דני גרופר שם, חמישה אדומים. דוד, ואחד על אחד מול מאוס סמיה, מנסה לעבור, קצת מסתבך. תחילים כל אפולה נשארת מאחור. רז שביט שולח לווקטור מראי, למה כדורים כאלה ארוכים? הנה החילוף עכשיו, תומר סוויסה עוזב אותנו. הנה הר שכטר נכנס. וגם חילוף בבני לוד. כששקט די חתוקה יוצא. שביט. אור דידיה, זה שנכנס. דידיה, כמעט חוטף. כדור חזק לויקטור מראי, נבדל. גרבלי, מנסה לנגוח את הכדור הזה, צעדון עכשיו. גרבלי, מסתדר טוב עם הכדור, שולח את חן ראובן על הקו. ראובן, תראו את המהירות שלו מול
השחקנים של אפולה, שולח את הכדור לאמצע, יוריציה ניסה, אבל אנואר מורד, רענן יותר, הולך שמאלה, לאחמד יונס, בנגיעה, דידיה, יונס. לא נגמר, אור דידיה שם, עכשיו הכדור אצלו ברגל. הכדור עולה לצד השני, ויקטור מראי מנסה, לידיים של השוער, שושן. יוריציה, גרבלי, פשוט תופס אותו. גולדמן, נשאר את הכדור שי בן דוד. שחקנים שלו לוד ושאל אפולה רוצים, אבל יש לי תחושה שלוד רוצה יותר. שחקנים של אפולה נראים עייפים משום מה. שושן. וואה, מיליקה כמעט עולה להם ביוקר, למזלו. מתאבד שם, אחמד יונס שם את הראש ומונע את המספרת הזאת. כמעט ראינו מספרת יפה של אירן עזרד, אבל יונס שם את הראש, מקדים אותו. רוטשילד. יונתן רוטשילד. אנואר מורד שולח את הכדור, ויקטור מראי ניסה, הכדור הזה יוצא החוצה. אור שושן רואה את שי בן דוד ומעדיף לשלוח את הכדור הזה כמה שיותר חזק פנימה, כשאנחנו 88 דקות, תכף נדע כמה זמן נקבל תוספת זמן. יוריציה, אנואר מורד חוטף את הכדור על הקו, שולח אבל דידיה רחוק. גיזי דורבור, שי בן דוד, גיזי או פעם, שולח את הכדור הזה חזק, אחמד יונס נמצא שם, שולח את הכדור החוצה. שי בן דוד, אנחנו בדקה 90, השלט עוד לא עונף, כנראה שתהיה חלוקת נקודות שווה בין שתי הקבוצות, שצריך להגיד את האמת, שתיהם ניסו פה ושם למרות המשחק החלש, חלוקת הנקודות די צודקת במשחק כזה. יונתן רוטשילד, ציפינו מאפולה ליותר, דייגו ליקולבסקי, חן רובן, איך זה ייגמר? חן, 1, 2, 3, ניקולובסקי, או פעם, דיאגו, נוטל אחמד יונס, יונס שולח את הכדור, עד גיזי דורבור. מסוכן, עידן דוד שם, עידן דוד משתלט על הכדור, עכשיו נוטל לדני גרופר. רז שביט בא אליו, גרופר מרים את הראש, האם אפולה מסוגלת להקעוץ בדקה הזאת, אבל רז שביט... עם גרופר מסתדר, הכדור עכשיו, אחמד יונס, מקדים אותו אירן עזרד, מחכה לכחולים שהצטרפו. עכשיו הכדור אצל בלי לוד, שביט, אחמד יונס, אומר בוא נעיף את הכדור, וזה מה שעושה ויקטור מראי, נשלח קדימה. כמה כמה כדורים ארוכים שולחים שחקני לוד לויקטור מראי, ואי אפשר עם הכדורים האלה. תשמעו את הצעקות של סלימן זברגה, גרופר, אירן עזרד. הזמן עובר והוא נגד לוד כמובן, אירן עזרד עכשיו בנגיעה, עכשיו גרופר שם את הרגל, לא נגמר, איך זה יגמר גמון, 1, 2, יותר מדי שחקנים מקיפים אותו, לא יכול להסתדר, מאוס סמיה, מאוס סמיה, הולך, נופל,
והכדור הזה יוצא החוצה למזלו של סמי, לא מפסיד. השחקנים של לוד שרועים על הדשא. ארבע דקות תוספת זמן. זה מה שנשאר בשביל שני המאמנים. אולי, אם הם לא רוצים להסתפק בחלוקה, נקודות השווה. חילופים תמו אצל שני המאמנים, גם עזרד וגם דני גרובר וגם אינר שכטר נכנסו לאפולה, כשמורד אנואר ודיאגו ניקולובסקי ואור דידיה הם אלה הרעננים של סלימן זברגה. אחמד יונס לוקח את הכדור הזה. אל תצעד קדימה יותר. תראה את הכדור הזה. יונס. כלומר, הכופץ. כמה ניתור חזק יש לשחקן הזה. סמיה, מראי. שם עבירה. שרים דוד, שלוט חוזר כאחור, ריחה כל הקשיב, צעדון, קהל, כל הקהל על הרגליים בדקות האחרונות, סמיה, אם אתה רוצה, אני חושב שהוא נצח אולי, שלום עביר, חביבי, שחק, שחק. כמה זמן יונתן רוטשילד, שבו משחרר את הכדור הזה. ויקטור מראי נופל, ערן עזרד, מיליקה לאחור, סמיה. פעולה טובה של סמיה, לא מעיף את הכדור, ניקולבסקי, דיאגו, גרבלי. כדור ברגל שלו עדיין רץ שביט, מאוס סמיה, שולח את הכדור חזק למאוס סמיה, לויקטור מראי. יוריה. גולדמן נוגח, עכשיו הכדור לעידן דוד, התקפה אולי האחרונה במשחק הזה, עידן דוד מול שני אדומים שולח את הכדור לגרופר, אבל חזק מדי גרופר, בכל זאת לא מטר על הרעיון, הכדור אצלו, אירן עזרד יכול לעזור, גרופר, דני גרופר, אנואר מורד, דוחף, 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 והם הפילו אותו בסוף. זה מצב מסוכן, שכל האפולאים עולים קדימה, גילות חוזרת לאחור. התייעצות שם. שופט אומר, האווירה היא דווקא לקבוצה האדומה, ללוד. משנה את ההחלטה, שופט. מקובל. אופיר חיים לא כל כך אוהב את ההחלטה הזאת, אבל השחקן מאוסם חייב להזדרז בדקה האחרונה בהחלט במשחק הזה. סמיה שולח את הכדור הזה חזק, מאוס סמיה, דיאגו מנסה, גם ויקטור מראי, בן דוד מרחיק, דיאגו שם את הראש, גולדמן שומע את השריקה, חלוקת נקודות שווה בין הפועל אפולה לבני לוד. תומר סוויסה התחיל עם הראשון של אפולה, שקט חתוקה, איזן וגורם קצת חיוך לשחקנים ותקווה כמובן של השחקנים של בני לוד.